ובכן, אנחנו מתחילים. באיזה תאריך נפטר משה רבנו? יפה. מה דין השוכח יעלה ויבוא בראש חודש במנחה, ונזכר כשהתחיל מודיעין? יש 3 סוגי ברכות. ברכת שהחיינו היא דוגמה לברכת תגידי הכל. מי ששכח להזכיר את צבע ביתנו בשבת בסעודה שלישית ונזכר בכך רק לאחר שסיים את ברכת המזון, כיצד ינהג? יש לך חצי דקה. לא צריך לחזור. נכון. עד כאן. 16 דקות. אוקיי, אז עשו 4 נקודות בכל אחת מהשאלות, אז זה 12 נקודות. אביחי, אתה ראית, זה נורא פשוט, נכון אביחי? תזכור, אל תעשס, אם אתה מעשס, תגיד לי לעבור, ואחר כך נענה על התשובה לכם. אתה מוכן אביחי? לא שומע. עכשיו אני שומע. רגע. אתם רואים שזה מאוד חשוב שיהיה פה שקט, ויוכל להתרכז בוועדה לתשובה. תודה. שאלה ראשונה, היכן יש לעמוד כשמתקרבים לתפילת 18? בכיוון ירושלים. לא לאיזה כיוון. כשמתקרבים לתפילה. מתי צריך לעמוד? להתרומם. אחרי קהל ישראל. בתהילות. מהו הכלל ההלכתי לפיו קובעים כיצד מכשירים כלים לפסח? איזה נר מצווה מן המאוחר לקחת להבדלה? אבוקה. נכון. השאלה האחרונה, יש לך המון זמן, ואיזה פסוק בפסוקי דזמרה? אם לא כיוון, צריך לחזור. יש לך עוד 20 שנים. עכשיו, שים לב, רגע, רבותיי, פסוק בפסוקי דזמרה, אם לא כיוון בפסוק הזה, צריך לחזור. ברוך שלום. שגוי. 12 נקודות. דביר, אתה מוכן לקחת למיקרופון? לא, רגע. אין צורך. אתם רוצים לעזור, לא? זה לא עוזר. דביר, בואו נראה אתה מוכן, בבקשה. השאלה, כמובן, התשובה לשאלה הקודמת, הפסוק שצריך לחזור עליו, הוא פותח את ידיך ותסריח להשאר. שאלה, המתמודד הבא הוא דביר, ואתה מוכן כלומר? כן. יופי. הנה, שאלה ראשונה, מאיזה תאריך מתחילים לשאול בשנים? זין מרשם. לשם מה מביאים את הקטנים לנשק את ספר התורה בדרכו לארון הקודש? כדי שיחבבו את התורה לעתיד. נכון. מתי נאמרו למשה הפסוקים ובהם י"ג המידות? אחרי חטא העגל כשהוא עלה מהר סיני. בקשר למה נאמר, כל מי שפושט ידו ליפול נותנים לו. מתנות העגל. אביה, האם אתה מוכן? קח את המיקרופון אליך. כן. אביה, אנחנו מתחילים. היכן עדיף לראות חנוכה מי שגר בקומה שלישית? בכיוון שפונה לשוק הרבים. נכון. איזו תפילה פותחת את תפילות יום הכיפורים? כל נדרי. נכון. מדוע הם אומרים מזמור לתודה בשבת וביום טוב? זה כקורבן תודה ולא פשוט קורבן תודה בשבת. מה דינו של מי ששכח לספור ונזכר בכך רק למחרת בערב? עד הערב, יש לך המון זמן. מה אמרת? תמשיך? נכון. עמיחי, השאלה שלך. עמיחי, אתה מוכן? כן. מצוין. הנה אנחנו מתחילים. שאלה ראשונה.
באיזה תאריך חל צום גדליה? ג' תשרי. כיצד יוצא אורח ידי חובת הדלקת נרות חנוכה? משתתף בפרוטה. מהו המרחק מן הסכך בו מותר לדלות את הקישוטים? פחות מ4 טפחים. בימינו הלכה למעשה, מי שהגיע ב-18 נסרח לנו ולא קיבל באבות, האם חוזר? אל תמנה, תחשוב טוב. בימינו, שים לב בימינו, אנחנו. באבות, אם הוא לא קיבל, צריך לחזור. שבוע. אנחנו בימינו לא חוזרים כי אמרו שקשה מאוד לכוון, לכן אין תועלת. האחרון חביב הוא דניאל. דניאל, אחד המקצוע שלך? אני לא שומע. לא עובד, עכשיו בסדר. עכשיו בסדר. אנחנו מוכנים, דניאל? כן. יופי. שאלה ראשונה. מדוע נוהגים להגביה את ספר התורה לפני הקריאה או לאחריו? כדי להראות לך איפה... נכון. שאלה שנייה. מדוע רק בעומר הוא יום של שמחה? זה נולד רש"י. נכון. מדוע בודקים את החמץ בליל י"ד ולא בבוקר?